בה. כסף. מי אינו יודע מה זה כסף? איך אופני שפרשתן על גורניש? מפיש מסרי, אני אין כסף. את הכסף מחזיקים בארנק. ארנק? טורפקה. הנה שני שטרות בני לירה אחת. כמה כסף יש לי? קומביין? שתי לירות. איפה מחזיקים את הכסף? בארנק. לא. בבאי. לא. נהלטס אין שנק. לא. את הכסף מחזיקים בבנק. בבנק. באיזה בנק? נשמע הגיוני. גילה אלמגור למי שלא זיהה, ואמנון אריאלי מוותיקי הפרסומאים, שאגב גם התשדיר הזה נעשה במשרד. עוד מעלתו השגריר ישמח לארח את הסגל הדיפלומטי במסיבת קוקטייל שתתקיים ביום שני בערב באולם הקבלות של השגריר. כן, דיפלומט. המילה האחרונה בתעשיית סכיני הגילוח. דיפלומט, סכין הגילוח לגבר האלגנטי.